חברים, מה המצב? כאן יקר מגיימינג פארטי, והרבה שאלו אותי מה גיימינג פארטי, איזה דפוק אני מטופ גיימרס, הערוץ החדש. אז ככה, אני רציתי לעשות לכם קומנטרי, את הקומנטרי הראשון שלנו, שלי יותר נכון, ובואו אני אגיד לכם, למה אני פרשתי בעצם מערוץ גיימינג פארטי. אני יודע, הייתי יכול להמשיך איתו לבד, היה לי אישור מגבריאל, אבל את האמת אני אגיד לכם, אני לא הרגשתי כל כך נחוץ בזה. אני רציתי לעשות ערוץ לבד. כאילו, אני לא... אם אני הייתי ממשיך בערוץ הזה, הייתי מבואס, באמת שכן. וזהו, כאילו, כן. וחבר'ה, אם אתם חושבים שזה הולך להיות ערוץ כמו גיימינג פארטי, ממש לא. זה הולך להיות ערוץ של הרבה יותר צחוקים, הרבה יותר כיף. אני אלמד לעשות דברים חדשים בשבילכם, בשביל להצחיק אתכם, בשביל לבדר אתכם ורק אתכם. אז חבר'ה, כדאי לעשות לכם, כדאי להישאר מעודכנים בקשר לערוץ הזה. ועכשיו אני מחזיק, אני עם אוזניות, אני פשוט מחזיק את המיקרופון הזה. את המיקרופון, איך יצא לי? המשכתי את המילה. אז ככה, מה שאני הולך לעלות בערוץ הזה יהיה Battlefield 3, Left 4 Dead, כאילו, כל מה שאני אומר עכשיו זה אם אתם רוצים, כן? Battlefield 3, Combatants EU, Left 4 Dead, לא, Team Fortress, סתם, משחק מטומטם בשביל הצחוקים, מיינקראפט, מייפל סטורי גם אם תגידו לי לא אני אעלה על זה, כי זה משחק שאני די אוהב. יש הרבה שיגידו, לא, זה משחק חרטה, ובוא נתערב שאם הם יורידו את זה הם לא יפסיקו לשחק. וואו וואו וואו, סתם. יש לי גם טום בריידר, סנסור YV, מי שיש ורוצה להקליט איתי את הקו-אפ, אין לי מה להגיד לו חוץ מזה. זהו. לא, עוד לא ירדנו. גיימפלי אני לא יודע של מה יהיה, אבל מה שאני כן יודע, שמה שבדוק הולך להיות, יש לי חבר סקייטר, ואני הולך לבקש ממנו שאני אהיה צלם, ואני אצלם אותו, מלמד אתכם תרגילים, כמו ג'אמפ, כאילו בניופ, סליחה, כמו עוד מלא תרגילים, וזהו, כן. אוקיי חבר'ה, בבקשה תביאו לייק, תגובה, ואם אתם חדשים, כן, שכחתי להגיד משהו, סליחה על הקטיעה הקטנה הזאת, בבקשה תפרסמו את זה לחברים שלכם, אני ממש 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 יודע לכם, כי תראו, זה תכלס ערוץ חדש, עוד לא פתחתי אותו, עוד לא העליתי סרטון עם כבר 8 סאבים, זה ממש טוב. אני מבקש מכמה חברים טובים שלי שיש להם ערוץ טוב, שיעשו לי קידום, וזהו. אז כן חבר'ה, כמו שאמרתי, תעשו לייק, סאב אם אתם רק רוצים עוד דברים כאלו, ושווה לחכות, כן? אז תודה שצפיתם, המשך יום טוב, ולהתראות.